חתיכת חבילה של ליפ מנטלי, אז הם יצרו איתי קשר, שאלו אם אני רוצה לעשות סרטונים עליהם. אמרתי כן, למה לא? אז קיבלתי את חודש מי, ויש גם 55% הנחה על החבילה. זה מה שהם כתבו לי באימייל. אני אשים את הכישורים למטה וגם את הקוד, אז זה עירה 55. וואו. אז פתחתי את זה שיהיה לי כבר נוח יותר לפתוח. בא בחבילה זובה כזאת, אחלה לקיץ או אביב. נראה לי צהוב יותר מתאים לקיץ מאשר אביב. אז יש לי, הגיע לי גם נרתיק חמוד עם פרחי טוליפס. מה זה טוליפ? רקפת? נראה לי שאלתי אתכם פעם בוולוג ושכחתי לגמרי, אבל קוראים לזה טוליפ, הם בצבע צהוב, צבע הכי אהוב עליי. צהוב זה צבע הכי אהוב עליי, לפחות לבינתיים. ויש להם את הלוגו שלהם פה למטה. החבילה בקטנה כזאת, הנרתיק בה די קטן. אז בתוך הנרתיק יש לי את הכרטיס, הקופסה, לא הקופסה, החבילה של חודש מי, ומאחורה רשום את כל הפרטים והמחירים של המוצרים, שזה נחמד. אז מביאים לכם שפתונים בעיקרון, אבל תמיד מביאים איזה מוצר אחד שהוא לא שפתון, כאילו צללית, או איזה עיפרון, או משהו אחר. שזה דווקא די נחמד. אז בואו נפתח את הראשון. קיבלתי Dirty Little Secret. נשמע מעניין. אז אין לי כלום על השפתיים, רק המייקאפ, רק הבסיס. אוקיי, בוא נראה איך זה נראה. נראה מין סגלגל כזה. בוא נעשה ככה סוואץ', אם אתם תצליחו לראות. אני מסתכלת פה בצד למסך. אין לי רק כלום. אין לי מושג מה אני עושה. הנה, קצת הצלחתי. מין ורדרץ גלגל כזה. בוא נראה איך זה נראה על השפתיים שלי. כמובן לא הכנתי מראה, אני כבר אחזור. אז הבאתי מראה, מראה חמודה כזאת. הנה. אז בוא נשים קצת השפתן. אז ככה זה נראה, נראה לא רע בכלל, וואו. אני בשוק, זה יושב ממש יפה עליי. ויש לי ממש בעיות עם שפתונים. כאילו אם אני לא מוצאת הנכון, הוא פשוט יושב זוועה עליי. יש לי שפתיים יבשות, מקולפות, הם כאילו מקומטות, כל פעם שאני שמה, כאילו לפעמים שפתם נראים זוועה עליי, אבל זה, Dirty Little Secret, נהדר. אז בואו נראה מה השפתון הבא. אז אם אתם לא יודעים, החבילה הזאת מגיעה עם מוצרים בגודל האמיתי שלהם, זה לא כאילו דוגמיות או משהו כזה, כמו שאתם רואים מהשפתון הקודם, בינתיים ממש אהבתי אותו. יושב טוב עליי, בדרך כלל מאוד קשה לי למצוא שפתונים. קיבלתי מנה, ככה זה נראה, בגוון עוד הפעם סגלגל, וביוטי סימפליפייד פריימינג גלוס סטיין. אוקיי, זה ליפ גלוס קיבלתי הפעם, בוא נראה אם זה יישב עליי טוב. הפעם יש לי מראה. אוקיי, זה מזכיר לי בדיוק אותו דבר כמו הקודם, רק טיפ טיפה יותר כהה ויותר גלוסי, אבל נראה מאוד יפה. לא יודעת לאן אני אלבש גוון כזה, כי מגישה לפעמים גוונים קים עליי, הם מרגישים שהם, אני מגישה כאילו מבגרים אותי יותר, ואני כאילו לא יודעת איך להתאים את עצמי. אני כאילו צבעונית והכל בהיר, אבל בעיקרון השפתון ממש יושב יפה עליי, זה מה שאני מופתעת, זה יושב יפה עליי. בדרך כלל אני מאוד מאוד בררנית בשפתונים, ואני כאילו ממש מופתעת, וואו. אני מסתכלת לצד, אבל בואו נסתכל דרך המראה. ממש מופתעת, זה יושב טוב עליי, אני בשוק. אוקיי, עוד שפתון. רק פחות או יותר זה כמו אותו גוון כמו זה, פשוט זה יותר גלוסי. הייתי שמחה לקבל קצת גוונים שונים, אבל אוקיי, לפחות זה יושב יפה עליי. בואו נראה מה השפתון הבא שלי. טאדאם! סו סוזן, ככה קוראים לזה. אז זה ויגן, 99% natural, 78% water base, no mineral water, no mineral oil ו-no gluten וכל הדברים הטובים האלה. אוקיי, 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 בוא נפתח. איך קוראים לזה? ג'לו שוט. גם כשפתחתי אני רואה שיש להם אינסטגרם, אז מישהו רוצה לעקוב אחריהם? מוזמן, אני אשים פרטים למטה. אז קוראים לזה ג'לו שוט, כי זה נראה כמו ג'לי, זה גוון כתום כזה.
נהדר לקיץ, זה יותר גוונים של קיץ, אני מרגישה הכתום הזה. שנייה, בואו נראה לכם קודם על היד. הנה הגוון הקודם, והנה הגוון הראשון שעשיתי. בואו נראה איך נראה ליד קודם. יש לזה ריח מתוק. או, זה זוהר. מה זה הגוון הזה? מה זה הריח הזה? מה אני מדברת? מה זה הריח הזה? איזה ריח זה? Rosy cheek and lip. אני אנסה את זה על הלחיים. אוקיי, יש לזה ריח מתוק. נראה לי זה הריח של פירות, כי אני מרחק קצת תותים ועוד כל מיני דברים. ועל האריזה יש פירות קטנים כאלה. אז, המרה מוכנה והשפתן גם. אז שמתי את הג'ל שוט הזה, והוא ממש נהיה ורוד זועק, קצת עם קטנטם כזה, הוא סוג של השפתנים האלה שמחליפים צבעים, רואים כתום, אחרי זה נהיה ורוד או גוון אחר, זה מה שאני רואה. ובעיקרון יושב לא רע עליי, ונראה לי זה יותר יתאים כששמים אותו קצת בקטנה, בצדדים, כאילו, לפחות ביפן ובקוריאה זה באופנה, מכסים את השפתיים עם מייקאפ, ופשוט שמים קצת בפנים כזה, וזה נראה בובתי וחמוד. השפתן הרבה יותר מבריק, ניסיתי להוריד אותו, לא הלך, נראה לי השפתן הולך להישאר עליי כל היום, אז אני הולכת ליהנות ממנו, ניסיתי לעשות איזה משהו אחר, אבל לא הצלחתי. המוצר האחרון והחביב שלי הוא כבר לא שפתון, זה משהו אחר, אני חושבת שזה די נחמד, מביאים שקית שפתונים, אולי מוצר אחת שהוא לא שפתון, יכול להיות צללית ראיתי, פרון לעיניים, וככה הלאה. וגם שמתי לב שלליפ מונתלי לכל אחד מגיע משהו אחר, אולי תקבלו גוון אחר, אולי לא תקבלו את המסכה, אולי תקבלו עיפרון לעיניים, אז כל אחד יהיה משהו אחר, ויש לזה ריח מהמם. פתחתי את זה, ככה זה נראה, זה פנגו מוד תרפי של ג'וריאל פארקר. אני מקווה שאני מבטא את השם הזה נכון, אני לא יודעת לקרוא צרפתית, זה נראה לי כמו צרפתית, אני לא בטוחה אפילו. אז משתמשים לזה לפייס אנד בודי, וגם רשום שהכל 100% ויגן. סיוויד אלמונד אויל, אבוקדו אויל, גרין טי, וולקנו אש מינרלס, נראה ממש בריא, בוא ננסה אותו. אוקיי, שמתי את הדבר הזה על הראש שלי וניקיתי את כל הפנים שלי ממייקאפ בסיס, ורק נשאר לי השפתון כי הוא לא רוצה לרדת, מאסקרה וגבות, כי אני לא צריכה את כל זה. אז בואו נתחיל. שמתי את הבוץ לפנים הזה, אני לא יודע איך לקרוא לזה, כאילו מסכת פנים. אז שמתי את המסכת פנים הזאת וכבר מתחילה להתייבש מהר. יש לזה ריח נורא נורא טוב ומאוד מאוד מצמק את האור שלהם. אני חושב שהוא לאט לאט מצטמק כזה, מתכווץ, אני לא יודעת איך לתאר את זה, אבל אני חושב שהכל מתחיל להתייבש ואחרי זה אני אשטוף את זה והפנים שלי יהיו רעננות. וואו, זה מרגיש דווקא די טוב, ואני ממש מצדיעה לכל היוטיובריות שעושות מייקאפ וביוטי וכל הדברים האלה, כי זה ממש קשה להוריד איפור, לשים איפור, לצלם, לעשות פוזיציה לזה, זה המון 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 עבודה. אז תעשו לייק לכל יוטיובריות ביוטי שאתם אוהבים, לכו כנסו להם ותעשו להם לייק, כי ממש מגיע להם, כי זה עבודה לא קלה. אז חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון, תודה רבה שצפיתם. כל הפרטים על ה-55% הנחה בטבעת המידה, אל תשכוח שיש קוד. בינתיים זה אחלה חבילה, עשיתי סרטון על זה פעם שעברה, גם נהניתי ממנו, וזהו. ביי! זה ליפ מונתלי, שזה מנוי חודשי, ואתם מקבלים שפתונים. ייי! אז הם שלחו לי את האריזה הזאת בחינם לעשות מין פתיחת קופסה כזאת בסרטונים.